בוקר טוב וברוך בואכם למרכז יצחק רבין. אנחנו היום מקיימים אירוע שהוא לחלוטין חורג מהמתכונת הרגילה של האירועים שלנו. היום ה-22 ליולי, בדיוק לפני 70 שנה, ב-22 ליולי 1946, פוצץ אגף של מלון המלך דוד בידי האצ"ל בפעולה, ואני כבר מתחיל לגעת בשולי הוויכוח, שהייתה חלק או שלא הייתה חלק מתנועת המרי, שהוא המאמץ המשותף של שלושת המחתרות העבריות אז במאבק נגד השלטונות הבריטים. אירוע קשה, תוצאותיו קשות, אני לא ארחיב את הדברים האלה, תשמעו מאנשים הרבה יותר מוסמכים ממני. אני רק רוצה מילה לגבי סדר היום שלנו. במושב הראשון אנחנו נשמע את חוות דעתם של שלושה היסטוריונים מובהקים שעסקו בנושא הזה, פרופסור מוטי גולני, פרופסור אביב החלמיש, שני היסטוריונים ידועים באקדמיה, והסופר, החוקר והעיתונאי שלמה נקדימון, שגם הוא עסק בנושא. כל אחד מהם יביא זווית אחרת, פרשנות אחרת או עמדה אחרת לגבי אירוע שהוא חלק מהקלאסיקה של השניות במחלוקת הישראלית. המושב השני, אנחנו קוראים לו פרק העדויות. אנחנו נארח כאן חמישה נוגעים בדבר. דוקטור רות למדן, שאביה, עליו השלום, צבי שימשי, מצא את מותו בבניין. רות קידר, שאביה, ג'וליוס ג'ייקובס, עליו השלום, שהיה דרך אגב בכיר העובדים היהודים בממשל הבריטי, גם הוא נהרג בבניין. ותהיה איתנו הגברת שושנה לוי קמפוס, אז פקידה צעירה באחד המשרדים בבניין, שהיא שרדה את הפיצוץ. היא ניצלה והיא תספר לנו את החוויה. נמצאת איתנו הגברת שרה אגסי, לוחמת אצ"ל, שנטלה חלק בפעולה. אחיה, יהושע גולדשמיט, זכרו לברכה, היה אחד הלוחמים שנכנסו אל תוך הבניין. הוא, למרבה הצער, מצא את מותו כשנתיים לאחר מכן בקרבות על ירושלים של מלחמת השחרור. ואחרון אחרון חביב, ידידי הטוב, עורך דין אהרון אברמוביץ', מי שהיה מנכ״ל משרד החוץ, מנכ״ל משרד המשפטים, שהוא אחיינו של לוחם האצ"ל אהרון אברמוביץ', הוא גם קרוי על שמו, אחד מאלה שנכנסו למלון ובצאתם נורו בידי השוטרים הבריטים, והוא נפטר מאוחר יותר מפצעיו. גם הוא יתאר את הזווית האישית, המשפחתית, של משפחות שמסלול חייהם השתנה בשני הכיוונים מן האירוע. אני רק רוצה לספר שכשאני פניתי לגברת שושנה לוי טלפונית ולבקש להזמין אותה להשתתף באירוע הזה, והיא כמובן נענתה ברצון, היא אמרה לי בין היתר שהיא רוצה לבוא גם מתוך כבוד לזכרו של המעביד שלה, מי שהיא כל כך העריכה והוקירה ואהבה. אז שאלתי אותה, ומי זה? אז היא אמרה לי, קראו לו ג'וליוס ג'ייקובס. אז אמרתי, בואי תבואי ותזכי ללחוץ את ידה של ביתו, שגם היא נמצאת איתנו כיום. אנחנו נפתח בקטע וידאו קצר, שזה בעצם לקוח מתוך יומן חדשות בריטי, שמציג את האירוע בזמן האמת, ואני מזמין את פרופסור מוטי גולני לאחר קטע הוידאו לתת לנו את סקירתו. מוטי. Jerusalem has long been the focal point of the still unsolved problem of Palestine. Although in times of comparative peace, Jews and Arabs live side by side and go about their business in the old city of Jerusalem with apparent calm, beneath the surface, bitter enmity has continued to smolder for years. The King David Hotel itself
It was in the wing on the right of the picture that the terrorists placed their explosive. And the result of the crime, the tragic scene, is like a serious incident during the Blitz. The hotel housed the British Army headquarters and the Palestine government offices, and casualties were very heavy. 65 deaths are reported, and there is little or no hope of survival for any of the 58 missing. Nearly 50 others were injured. The Jewish terrorist organization, Irgun Zvi Leumi, openly admitted responsibility for the bombing. Many arrests have been made. Leaders of the Jewish agency have expressed horror at the dastardly crime perpetrated by a gang of desperados. Mr. Attlee in the House of Commons declared, the British government will not be diverted by acts of violence in their search for a just and final solution of the Palestine problem. President Truman, condemning the wanton act of terrorism, added that America and Britain are conferring on steps to be taken to implement the report of the Anglo-American Palestine Committee. Undoubtedly, the people of Britain anxiously wait for the announcement of a policy which will prevent the loss of any more innocent lives. בוקר טוב. ב-22 ביולי 1946, היום לפני 70 שנה, בשעה 12:37 דקות, קרס האגף הדרום-הערבי של מלון המלך דוד ומחץ תחתיו 91 איש חפים מפשע, יהודים, ערבים ובריטים. רובם עבדו במזכירות הראשית, ממשלת ארץ ישראל, חלקם במפקדת הצבא, היו שבאו כתיירים. אנחנו מתכנסים כאן הבוקר לאירוע שיש בו קודם כל עיון היסטורי, אבל יש בו גם זיכרון. אתחיל בזיכרון, אעבור להיסטוריה ואסיים בזיכרון. הוזמנתי הנה כהיסטוריון, אבל אני רוצה לומר משהו על זיכרון בשני מובנים. במובן הראשון, עלינו להרכין את ראשנו פעמיים. פעם אחת לזכרם של נשים וגברים תמימים שבאו ליום עבודה שגרתי ומצאו את מותם, ופעם שנייה מבושה. במובן השני, אני רוצה לדבר על זיכרון קולקטיבי, מיתוס בעברית, שעניינו לא בעבר, זיכרון לא עוסק בעבר, זיכרון קולקטיבי עוסק בהווה ובעתיד. הוא המלט של חומת זהותנו. ולכן, כאשר שאלתי את עצמי מה צריך לומר בעניין הזה, זכרתי שזיכרון קולקטיבי הוא עניין קיומי. עד כדי כך קיומי, שיש היום בתוכנו אנשים שעבורם הסתייגות מהרג חפים מפשע הוא נגע ממאיר. ועוד לא אמרתי מילה על היסטוריה. תאמרו, מה להיסטוריון ולזיכרון קולקטיבי? באנו לשמוע ממך מה היה, לא מה יהיה, בוודאי לא מה הווה. ובכן, היסטוריון, רוב ההיסטוריונים הם בני אדם, הם חיים ופועלים בחברה מסוימת, אין היסטוריון אובייקטיבי, אסור שיהיה היסטוריון אובייקטיבי, עליו להציף את הסובייקט שלו, ואז ללכת אל החומר ולהיות מקצועי, והוגן. הנה אני מציף. שאלתי את עצמי מה באירוע הזה כל כך מסעיר אותי, ומסעיר אותי מאוד. מזמן לא התרגשתי לפני הרצאה כמו בבוקר הזה. הוזמנו לדבר היום על פיצוץ מלון המלך דוד. אפשר לחשוב שבלוני גז התפוצצו באקראי וגרמו לפיצוץ. חברים, לא אקראי ולא בלוני גז. והיו ב-1946 מי שקראו לדברים בשמם. כך למשל אלתרמן, בטור השביעי שלו, ב-26 ביולי 1946, ואני מצטט: מכבר יש בינינו ידי קצבים, ההופכות את מלחמת העם לאטליז. זו שעה אחרונה התעורר הנדהם וברסן יתפוס. במועד אחרון, על נפקיר את נפשה של מלחמת העם, פנקיץ, ואנחנו בקצה המדרון. סוף ציטוט. כן, מדובר בפיגוע טרור קשה,
פיגוע זדוני שהכתים בדם לא רק את קירות ימקה, הגופות הגיעו עד לשם, הוא הכתים גם את ההיסטוריה שלנו. הפיגוע לא עשה את ההיסטוריה שלנו ללא צודקת, אבל הוא הותיר בה צלקת קשה. הוא החליש אז ומחליש היום את הטיעון שלנו. יום העיון הזה, הראשון מסוגרו, אם אני לא טועה, יום שיש בו גם זיכרון וגם עיון, טוב אם יהיה למסגרת קבועה שיש בה עיון ובעיקר חינוך. כזאת תראו ואל תעשו. כאמור, ענייננו בהווה, לא בעבר דווקא. לאצ"ל הייתה בזמנו אתיקה, מופרכת ככל שהייתה, הייתה לו אתיקה. הם דיברו בלשון בני אדם ואפשר היה להתווכח איתם. היום אלה שמעריצים את מעשי הפורשים עושים זאת בשם שמיים. ואני רוצה לעבור להיסטוריה. מותר הדיון ההיסטוריוגרפי הוא ההקשר. ההיסטוריון עוסק בדברים בהקשרם באותו זמן, גם לרוחב וגם לעומק. אפשר שיעסקו כאן הבוקר בשאלות חשובות ומעניינות, כגון האם הייתה התראה טלפונית? האם הייתה טעות בחישוב כמות חומר הנפץ? שלא לדבר על השאלה המעניינת כשלעצמה, מי נתן את ההוראה. אלא שאני סבור, כהיסטוריון, שאלה שאלות מעניינות, אבל לא חשובות. הן מסתירות יותר מאשר מגלות, הן מסתירות את השאלה העיקרית שאמורה לתת התשובה העיקרית. והשאלה העיקרית היא מה הייתה רוח הזמן ההוא שאפשרה מעשה זוועה כזה. והשאלה המשנית לה, האם העניין הזה קידם או פגע את האינטרס שהמשותף לכל המעורבים הוא האינטרס היישובי ציוני. הפיגוע הנורא הזה היה תוצאה, לא סיבה, וצריך לדון בסיבות, ואני אומר לכם שגם שבמקרה הזה לא אצ"ל הוא הסיפור. השוליות ההיסטורית של אצ"ל ושל בגין עושה אותם לחלק מהסיפור, אבל חלק צדדי. מדובר בעצם בדיון שנוגע בשני הנכסים העיקריים של היישוב היהודי בתקופת המנדט. נכסים שבלעדיהם לא היינו כאן. הנכס האחד זה הברית האנגלו-ציונית, והנכס השני היא המרות הלאומית. בלי אלה לא היה יישוב יהודי מאורגן, לא הייתה מדינת ישראל. זה כל התורה על רגל אחת. ושני הנכסים הללו אותגרו קשות גם באותו אירוע של מלון המלך דוד. ואני רוצה לומר משהו על הברית האנגלו-ציונית, אני אעסוק בה בעיקר בה. במהרות הלאומית אני אגע מעט רק בהקשרה כאן, כי אין זמן להכל. ובכן חברים, ראוי לנו ביום עצמאותנו מדי שנה להניף בצד את דגל בריטניה ולהגיד יפה תודה. שימלא בריטניה, לא. לא היינו כאן. הייתה מערכת יחסים מורכבת מאוד, מסובכת מאוד, שידעה עליות ומורדות, אבל גם פוריה מאוד. היא הייתה פוריה בעיקר לציונים. מפגש האינטרסים כאן היה מאוד מעניין, יותר מאשר אינטרסים משותפים, היו כאן אינטרסים נפגשים, והיה מי, בעיקר בצד הציוני, שידע לנצל אותם כמו שצריך. ברמה האישית הבינה את זה ההנהגה הציונית כולה. זה מתחיל בהרצל. אנחנו חושבים על הרפתקת אוגנדה, אנחנו חושבים על השלילה. אוגנדה, מה פתאום? תזכרו שבאוגנדה הציונות גילתה את הפרקטיקה של העבודה עם בריטניה. דהיינו שיש כאן מעצמה ראשונה במעלה שמוכנה לראות באיזו תנועה קטנה ובראשית דרכה מייצגת קולקטיב מדיני יהודי לאומי. זה לא דבר מובן מאליו. הרצל הבין את זה וגם אחרים. כמובן שמי שמסמל את הגשר עם בריטניה יותר מכל הוא חיים ויצמן. חיים ויצמן לא היה פילו-בריטי, הוא היה במידה רבה בריטי, והוא בעצם בגופו ובנפשו יזדה, קודם כל למעניין הציוני, אבל הוא גם היה בריטי, הוא ידע לקשר בין הדברים, ולכן תפקידו מאוד מרכזי, אבל אולי הפילו-בריטי הנלהב ביותר היה זאב ז'בוטינסקי.
מי שהסתייג במידת מה מהקשר הזה, אבל למד להכיר ולהוקיר אותו, הייתה תנועת העבודה. בן גוריון וחבריו, לקח להם זמן, אבל הם למדו להבין את הקשר הזה. דהיינו שהצמרת הציונית ואחריה הצמרת היישובית הבינו הבן היטב, זולת כמה חודשים רעים שאני אזכיר אותם מיד, שזה קשר חיים לאומי. היו מחלוקות, כמו שרמזתי. צריך לזכור שהבריטים לא היו, כמו שרבה מאיתנו אולי לא חושבים אבל מרגישים, הבריטים לא היו חלק מהתנועה הציונית. רבים מאיתנו בודקים את הבריטים, הם עשו נכון לציונות או לא נכון לציונות. אני מזכיר לכם שהבריטים לא היו פרו-ציונים והם לא היו פרו-ערבים, הם היו כמה מוזר פרו-בריטים. וכאלה צריך לבדוק אותם. השאלה הייתה איך מוצאים את המירב מהמפגש הזה. ונכון שחלק מהם העריצו את ויצמן והיה לזה מקום חשוב. ואני לא מדבר על פקידים בשוליים. אני מדבר על אלפרד מילנר, שהיה הנציב העליון באפריקה, שר המלחמה, ומי שכתב את הצהרת בלפור. כמובן גם בלפור עצמו. שלא לדבר על לוי ג'ורג', שהיה ראש ממשלה באותם שנים, וכמובן צ'רצ'יל. ב-1944, בימי השפל של מלחמת העולם השנייה, כאשר מקמייקל גמר את יציבותו אחרי הערכה, והחברים האחראים מלכי גם ניסו להרוג אותו, הגיע זמנו של נציב חדש. ולא מצאו, כולם היו דפוסים, כולם היו עסוקים. ואז שר המושבות אוליבר סטנלי פתאום מקבל מכתב מראש הממשלה צ'רצ'יל, יש לי נציב עליון, חיים ויצמן. 1944. זה לא הייתה איזושהי גחמה אקראית, זה היה חלק למערכת יחסים ארוכת ימין. היו גם כאלה שהיו אדישים לויצמן ולציונות, מהבכירים ביותר, צ'מברליין, אטלי, הם לא היו שונאי ישראל, זה פשוט לא עניין אותם. את רוב הבריטים אגב זה לא עניין. והיו גם עוינים כמו פאספילד למשל, ועוד כהנה וכהנה. ואגב, שאלתם למה לא אמרתי בווין, המן המודרני, ובכן, הופתעתי על ידי תלמידה שעושה דוקטורט על אומנות פלסטית בתקופת המנדט, לא כל היום פוצצו פה, עשו גם אומנות. והיא הביאה לי תמונה יוצאת מן הכלל, 1941. עומד בווין לפני פסל, שמפסל אותו. מי זה הפסל? על מלניקוב שמעתם? האריה שואג בתל חי? בבקשה. וכאשר חיים ויצמן היה במערכה קשה, ולא מוצלחת לגמרי, צריך לומר, כדי להקים כוח יהודי לאומי במלחמת העולם השנייה במסגרת הצבא הבריטי, מי שהביא הצעת פשרה וסייע לו מאחור היה שר העבודה בווין. הבעיה של בווין שהוא היה גס רוח עם פתיל קצר. לא מכל אדם שמדבר בסגנון של בווין צריך לעשות אנטישמי, אבל חיפשו כאן המן ומצאו. תקצר היריעה כדי לספר את מורכבות העניין. סופו של דבר, שהיחסים עם בריטניה ראויים לדיון, אבל דבר אחד צריך לזכור. כאשר הייתה מחלוקת, כאשר הייתה מחאה, היא הייתה נגד המדיניות של בריטניה, לא נגד בריטניה. הבריטים לא הוגדרו כאן כאויב אפילו יום אחד, זולת תקופה קצרה ורעה, אני אחזור אליה מיד. ואני רוצה עכשיו להתמקד בסיפור שלנו, 1945-1946, כדי להגיע אל ההקשר היותר מצומצם. שלושה מעגלים הייתי מצייר פה. המעגל הבריטי, המעגל היישובי, הציוני, והמעגל של הנציב העליון שתיווך בין השניים. באשר למעגל הבריטי, תראו, צריך לזכור שאנחנו, אני יודע שזה מפתיע, אנחנו לא מרכז העולם. יש שמועה כזאת. בריטניה הייתה ב-1945-46 מעצמה מנצחת אבל מובסת. לא היה בלונדון מה לאכול ולא היה איך לחמם את הבתים והחורף היה נורא. שמחה זקנתה מהאימפריה. וזה התלבש על מהפכה
סוציו-אקונומית מרתקת שהחלה עוד במלחמת העולם הראשונה והגיעה לשיא במלחמת העולם השנייה. מהפכה שעיקרה עניי עירך קודמים ולעזאזל האימפריה. מהפכה שמרכזה היו ארגוני עובדים, ה-working class ונשים. מה אתם חושבים? זה שהלייבור ניצח בבחירות הכלליות בבריטניה עוד לפני שנגמרה מלחמת העולם השנייה, זה תאונה? לא. סדר היום של ממשלת אצלי, שרוב השרים בה היו working class, ושר החוץ בבין היה בלשוננו מזכיר ההסתדרות לשעבר, סדר היום שלהם היה יציאה מהאימפריה, תכף אני אגיד על איזה רקע, וחזרה הביתה. בלי קשר לציון. הם הקימו בשנים 1945-1951 את מדינת הרווחה הראשונה בעולם. זה היה סדר היום שלהם, עם כל הכבוד לנו, ויש כבוד. על הרקע הזה צריך לזכור שהדבר הקשה שקרה להם הוא שבעל הברית הפך לבעל הבית. ואני מתכוון לאלה מעבר לאטלנטי שלא יודעים לדבר אנגלית, אבל יש להם כסף. בריטניה נכבשה במלחמת העולם השנייה, והיא איבדה במידה רבה את עצמאותה. בריטניה של פוסט מלחמת העולם השנייה, אתה יכולה להגיד מה, לא, מה היא לא רוצה לעשות, הרבה יותר מה שהיא כן רוצה לעשות. זו פגיעה קשה. התלות באמריקאים הייתה עניין מפרך, והפנים של ממשלת בריטניה ושל חלק גדול מהציבור שלה היו מערבה, לא מזרחה. צריך לזכור את זה. שם הריב הגדול. ובעצם הריב הזה הוציא את הבריטים מהארץ, לא היהודים ולא הערבים. כיוון שהם לא הצליחו להגיע לעמק השווה עם האמריקאים, שוב לא אוכל להאריך בעניין הזה. כלומר, זה המצב בבריטניה. אשר ליישוב היהודי, ליהודים בכלל, צריך לזכור דבר אחד, שתום מלחמת העולם השנייה, זה היה גם תום השואה. גם אם לא הבינו בדיוק מה קרה, הייתה תחושה שמשהו קולוסלי קרה. אבל כיוון שאנחנו תמיד, כולנו, בני האדם, מתכוננים למלחמה הקודמת, אמרו, אם אירעו דברים יוצאי דופן אחרי מלחמת העולם הראשונה, הם גם יתרחשו עכשיו. וציפו למדינה עכשיו. וזה לא בא. זה לא בא מהסיבות שאמרתי עכשיו, הלייבור, בריטניה, היו נתונים בעניינים אחרים. ואז הגיע בפעם הראשונה והאחרונה בתולדות היישוב היהודי, מה שוויצמן קרא ייאוש שחור, וייאוש מוליד אלימות. וכאן המעידה הגדולה, והיא לא של הפורשים, היא של הסוכנות היהודית. חברים, לא הייתה תנועת מרי מאוחדת, לא הייתה תנועת מרי בכלל. תוציאו לכם את זה מהראש. אין דבר כזה. זו פיקציה גמורה. הייתה סוכנות יהודית שמהדה. היא קראה לעצמה הסוכנות היהודית בבוקר ותנועת המרי בלילה. וזה היה גול עצמי. בן גוריון הוביל מהלך שבעבור חצי שנה, 9 חודשים, הוא הבין שזו התאבדות. והוא נסוג ממנו. חיים ויצמן עמד שם ונופה ואמר, אל תמשיכו, כי עימות עם בריטניה גם בחולשתה, וסוף העניין הציוני, עיין ערך המרד הערבי. ובריטניה גם בחולשתה הייתה יכולה להתמודד אפילו עם ארגון ההגנה, לא תאמינו. ובעצם המעידה הזאת, התאונה ההיסטורית הזאת, נגמרה בזמן גם בגלל האחריות שבן גוריון ואנשיו גילו בסופו של דבר, אולי קצת, לא צריך להגזים, גם בזכות ויצמן, אבל יש כאן מקום חשוב לנציב העליון שהוציא לפעולה את מה שאנחנו מכנים השבת השחורה, מבצע אגתה, שהיה בעצם מבצע שנועד להציל את היישוב היהודי מעצמו. המבצע הזה נועד להגיד חברים, תתעשתו, ובעצם הדבר המרכזי בו היה להוכיח שהסוכנות זה תנועת המרי, כלומר חיפשו ארכיונים, לא נשק, נשק הם מצאו באקראי, ודבר שני, לעצור באקט קשה ביותר את ההנהגה הלגלית של הסוכנות, דבר שנתפס כדבר נורא ובצדק. והם התעשתו, וברגע האחרון. והנשיא העליון, עם אמפתיה גדולה ליישוב היהודי, ידע מה הוא עושה, עיקר המלחמה שלו לא הייתה ביישוב היהודי, הייתה בצבא הבריטי, מונטגומרי, שבלשון חיילים אמר, תנו לי, אני מסדר את העניין בשבועיים. הוא עמד וחסם אותו.
ולכן תנועת המרי כתאונה לא רק אופרטיבית אלא גם מוסרית נתנה לגיטימציה גם לפורשים. לא איחוד ולא שום דבר דומה, תאום. אם כבר אנחנו נוקטים בגישה של אלימות סימבולית, והאלימות של תנועת המרי העברי של הסוכנות היהודית הייתה סימבולית, כאילו בריחה מהתלית, ליל הגשרים, ליל הרכבות, זה הכל מאוד מאוד זהיר, אבל נשים יד על הפורשים, נתאם איתם, כלומר נשלוט עליהם, לפחות חלקית. זה הייחוד הגדול שמדברים עליו. ולכן אני בסיכום החלק הזה, לפני שאני מתחיל לסכם, אני רוצה להזכיר שזאת הנקודה, התאונה הזאת. ומילה אחת בכל זאת על אצל, בלי זה אי אפשר, מילה אחת, כי הם היו שם, אין להיסטוריון ביקורת על אנשי האצל. לא הייתי קורא להם לוחמים, לא צריך להגזים, אבל הם היו אנשים תמימים שהיו מסורים לרעיון, בהחלט. הבעיה זה עם מנהיגי האצל. בגין לא הבין איפה הוא נמצא, הוא היה חדש בארץ. הוא עשה בנליזציה, שלא לומר אינפנטיליזציה של המציאות. יש טובים, יש רעים, אין מערכת יחסים מורכבת, זבנג וגמרנו. ככה זה לא עובד, חברים. השוליות שלהם הכתיבה את רמת האחריות שלהם. והבעיה הגדולה הייתה שהם קיבלו לגיטימציה. כגודל הלגיטימציה, גודל הזוועה. זה העניין. ולכן הסוכנות היהודית צריכה לעמוד כאן לביקורת לפני אצל. לא הם החשובים. תהיה זו נחמה גדולה לסיכום, אם נזכור שגם הבריטים וגם היהודים עצרו בזמן. שאחרת היינו מגיעים לתאום שעומקה מישורנו. הנהגת היישוב סירבה לאמרה למות או לכבוש את ההר. היא סירבה לתרבות הגרדומים שלא התפתחה כאן. היא סירבה למצדה, היא בחרה ללכת מסביב, לכבוש את ההר ולחיות. ברור לי שהדברים, אני מסכם בזיכרון, ברור לי שהדברים שאמרתי כאן אינם מתחברים לזיכרון הקולקטיבי שלנו. ראשיתו לא ב-1977. אז נעשה ניסיון לגיטימי למדי לשנות את הזיכרון שהוא תמיד פוליטי. ראשיתו עוד בימי המנדט עם מבצרותה של קהילת מקום יהודית יישובית שראתה כמו קהילות אחרות מהסוג הזה את הדברים בפרספקטיבה מקומית צרה. הפער בינה לבין ההנהגה שהגדילה לעשות ולא נגררה בדרך כלל אל המקומי הצילה את הפרויקט הציוני. אחר כך באו חסמבה ושאר תופעות תרבותיות מן הסוג הזה ועשו את המורשת הזו של האנטי-בריטית לכאילו היסטוריה. ובכן, מוטב לנו להסיר את השלט המביש הנמצא היום בכניסה למלון המלך דוד, לזכור את הקורבנות החפים מפשע ולהבין שמוסר הוא לא נטל, הוא נכס. תודה רבה. תודה מוטי, כדרכך היית מאוד ברור. אני מתכבד להזמין את פרופסור אביבה חלמיש, אני מניח לעמדה אולי שונה. בוקר טוב. ראו, אנחנו ב-22 ביולי 1946, והשעה עדיין לפני 12. איפה אנחנו? אנחנו נמצאים שנה ומעלה מאז תום מלחמת העולם הראשונה, סליחה, השנייה. אנחנו נמצאים לאחר חודשים ארוכים של מאבק שמנהל היישוב, מנהל את התנועה הציונית, מאבק שמה המטרה שלו? המטרה שלו, כאשר מסתיימת מלחמת העולם השנייה, מוגדרת על פי ההחלטות שהתקבלו בוועידת בילטמור ב-1942 ואחר כך הפכו להיות תוכנית ירושלים, הקמת מדינה יהודית בכל ארץ ישראל. זאת המטרה. והמאבק שהתנהל מזמן קצר לאחר מלחמת העולם השנייה היה מאבק רצוף. אני משתמשת כאן בטרמינולוגיה של בני הזמן. הוא היה רצוף בכך שהוא התנהל לכל אורך הזמן ללא הפסקות, והוא היה רצוף בכך
שהוא התנהל בכל ארבע החזיתות שבהם התנהל המאבק הציוני. החזית המדינית, חזית ההפלה, חזית ההתיישבות, והמאבק הנוסף שאני את השם שלו למדתי מאלחנן אורן זיכרונו לברכה, שהוא קורא לזה מאבק האש.